שלום לכולם, אנחנו בשיעור מספר 52 של לימודי היוונית. הבא נראה מהם מה נושאי השיעור של היום. אם כן, אנחנו נמשיך את הדיון שלנו בוורבמי, הפעלים האתמטיים, שוב בגזע הפרייסנס, והפעם נבחן את נטיית פעלי מי העיקריים ומאפייניהם, הן בגזע ההווה, וגם בגזע העתיד. אם כן, אנחנו נתחיל בסקירה קצרה של מה הם פעלי מי העיקריים. אנחנו נשים לב שהפעלים האלו, שהם לא רבים אגב, מטפלים, או, או, או המשמעות שלהם היא משמעות uh, של פעלים בסיסיים ביותר, של פעולות בסיסיות, והיינו uh, אומרים אפילו של היום-יום. נציין גם, לפני שאנחנו נראה את הפעלים הללו, את העובדה שאנחנו כבר למדנו בעבר שני פעלי מי שימושיים ביותר, והצגנו אותם כפעלים אירגולריים, פעלים חריגים. הם היו הפועל אימי להיות והפועל פמי לומר או לספר. אם כן, פעלי מי העיקריים הם אלה. תית'מי, שפירושו להניח או לשים. שורש הפועל הוא ת'ה. גזע ההווה שלו מראה לנו דרגת תנועה ארוכה, ת'ת'ה, ודרגת תנועה קצרה, ת'ת'ה. פועל נוסף, וחשוב עד מאוד, הוא היסטמי, שפירושו להעמיד, כלומר זהו פועל טרנסיטיבי, פעיל כמובן, להעמיד. היסטמי, שורש הפועל הזה הוא סטה, כפי שאתם יכולים לראות, גזע ההווה הוא היסטה. כמובן יש סיבה מדוע גזע ההווה שונה מן השורש, אבל אנחנו לא, לא אה, אה, ניכנס ל... תיאור uh, מורפולוגי שכזה, um, משום שהוא לא uh, יועיל לנו כרגע. פועל נוסף הוא הפועל הימי, שפירושו להשליך או לזרוק. שורש הפועל הזה הוא פשוט ה. כאשר גזע ההווה מציג לנו, כמו בתית'מי, דרגת תנועה ארוכה, יהיה, ודרגת תנועה קצרה, יהיה. כלומר פה יש לנו אתא וכאן אפסילון. פועל מי נפוץ וחשוב אחר הוא די דו מי, שפירושו לתת. שורש הפועל הוא דו, וגזע ההווה, גם כאן יש לנו דרגת תנועה ארוכה די דו, ודרגת תנועה קצרה די דו. אם כן, אלו הם ארבעת הפעלים העיקריים בקבוצת פעלי מי. ראינו בשיעור הקודם את תת הקבוצה בנומי, כמו דייק נומי, רג נומי, קרן נומי. הפעלי מי העיקריים הם אלו שאנחנו רואים כאן לפנינו. יש עוד כמה אחרים, אבל כשם שציינו כבר קודם, זו לא קבוצה גדולה בכללותה. שזה גם... טוב כי אין, אין יותר מדי פעלים כאלה לשנן. אם כן, בואו נסתכל ונראה מה הם מאפייני הנטייה העיקריים של הפעלים האלה. אם כן, אנחנו נראה שהשורש מופיע עם תנועה ארוכה בצורות היחיד בהווה ובאימפרפקטום אקטיבי אינדיקטיבי. מאפיין נוסף הוא שהשורש מופיע עם תנועה קצרה ביתר צורות הנטייה, כלומר ברבים ובצורות המדיום פסיבום כולל מקור הפועל. מאפיין נוסף, התנועה בסיומת גוף שלישי רבים, הווה פעיל אינדיקטיבי, מתכווצת עם סיומת הגזע בפעלים הימי והיסטמי. כמובן זה יהיה ברור הרבה יותר כשנראה את זה ממש בפועל בפרדיגמות בלוחות הנטייה שעוד מעט יופיעו. לגבי האימפרפקטום אקטיבי אינדיקטיבי בפעלים הללו, תית'מי, הימי, דידומי, הסיומות בגופים שני ושלישי יחיד הן דווקא כשל פעלי אומגה, כלומר הפעלים ה... תמטיים. ואז תנועות הגזע והסיומות מתכווצות. אתם תראו את זה גם בנטיעה השלמה. למשל כאן יש לנו את הדוגמה של uh, T'S, כלומר היינו מצפים שיהיה T'S, ללא האפסילון הזאת, כי זה הרי פועל uh, התמטי. אבל לא, יש לנו כאן uh, יוצא מן הכלל, הסיומת היא אס. ואז יש קיבוץ של שתי האפסילון, ‫ת'ס, מתכווצות לאת'ס. זו אגב, הסיבה שבגללה אנחנו הדגמנו והצגנו את פעלי מי לראשונה דווקא עם תת-הקבוצה די דייקנו-מי, כן? עם הסיומת נו, ששם כמובן לא היה לנו את היוצאים מן הכלל האלה. האיוטה היא ארוכה בכל צורות ההווה והאימפרפקטום של הפועל הימי. אם כן, עכשיו אנחנו נדגום כל אחד מן הפעלים הללו בגזע ההווה, כלומר פרייסנס אקטיבי אינדיקטיבי, פרייסנס מדי פסיבי אינדיקטיבי ואימפרפקטום אקטיבי אינדיקטיבי. ומדי euh, פסיבי אינדיקטיבי. אם כן, אנחנו פותחים בפועל תית'מי. אז פרייסנס אקטיבי אינדיקטיבי, יש לנו את הנטייה הבאה. תית'מי, תית'ס, תית'סי. אנחנו רואים דרגת תנועה ארוכה בנטיית הסינגולריס והסיומות הראשיות של הפעלים האתמטיים. נוספות לגזע הפרייסנס. כלומר, כאן זה רגיל, אין לנו פה משהו שהוא חריג. וברבים אנחנו נראה את דרגת התנועה הקצרה של, של השורש בגזע הפרייסנס עם הסיומות של הפעלים האתמטיים, הסיומות הראשיות כמובן. אז יש לנו תית'מן, תית'תה ו-TTHASI. שימו לב שאין לנו קיבוץ, אין קיבוץ של האפסילון והאלפא, TTHASI. הנטייה המדיאלית פסיבית בפרייסנס אינדיקטיבוס, יש לנו TTHMI, TTHSI, TTHTI. TTHMTHI, TTHSTHI, TTHNTI. אם כן, אתם רואים שהגזע כאן נמצא בדרגת תנועה קצרה, יש לנו אפסילון לכל אורך הנטייה, ולגזע הזה מצטרפות הסיומות המדיאליות פסיביות הראשיות. נעבור כעת לזמן האימפרפקטום, שהוא זמן משני, ולכן אנחנו נמצא בו א' את האוגמנט, וב' את הסיומות הפרסונליות המשניות. אז יש לנו אתית'ן, זה בסדר, זה רגיל. אבל הנה היוצא מן הכלל שהזכרנו קודם במאפייני הנטייה, אתם רואים גוף שני וגוף שלישי יחיד, אתיתאיס ואתיתאי. זה לא על פי הכלל של פעלים אטמטיים, ואנחנו יודעים שהסיבה לכך היא שהסיומות כאן הן כשל פעלי אומגה, כשל, פעלי, כשל הפעלים התמטיים. זאת אומרת, היה לנו כאן אתית'אס, וזה התכווץ לאתית'איס, ובגוף שלישי יחיד היה לנו אתית'איי, וזה התכווץ לאתית'יי. בנטיית הפלורליס אין משהו חריג. ‫אתית'מן, אתית'תה, אתית'סן. ‫וכעת, בנטייה המדיאלית-פסיבית, גם פה הדברים הם רגילים, על פי הכללים של נטיית פעלים אתמטיים אם כן, יש לנו אתית'מן, ‫אתית'סו, אתית'תו. ‫אתית'מתה, אתית'סתה, אתית'נתו. האינפיניטיבי, אז יש לנו תית'נאי, זהו אינפיניטיבוס פרייסנטיס אקטיבי, ותית'סת'אי, אינפיניטיבוס פרייסנטיס מדיעי פסיבי. צורות הציווי, האימפרטיבוס, אם כן ציווי פעיל, תית'י, תית'ת'ה, ציווי מדיאלי פסיבי, סביל, תית'סו ותית'סת'ה. אם כן, זה היה אה, אה, הפועל מי הראשון, תית'מי. נעבור כעת לפועל היסטמי, שפירושו להעמיד. להעמיד. אם כן, היסטמי, היסטס, היסטסי. היסטמן, היסטטה, היסטסי. שימו לב שכאן יש קיבוץ. זה היה היסטה אסי, כלומר ההיסטה של הגזע הפרייסנטי, והסיומת אסי של גוף שלישי רבים. אז היה כאן קיווץ של שתי האלפא, לאלפא כמובן ארוכה אחת, המותאמת בקירקום פלקסוס. אז יש לנו למעשה היסטה אסי. הפרייסנס מדי פסיבי, היסטמאי, שלמעשה אפשר לתרגם אותו בגוון אינטרנסיטיבי, כלומר אני עומד. היסטמאי, היסטסאי, היסטטאי. היסטמתה, היסטסתה, היסטנטאי. נעבור לנטיית האימפרפקטום, אז אתם רואים, יש לנו היסטן, היסטס, היסטה. היסטמן, היסטטה, היסטסן. שימו לב שהאיוטה כאן היא ארוכה, יש מעליה מקרון, אתם יכולים לראות כאן, וזה בעצם מציין את האוגמנט. כלומר, האיוטה, יש לנו פה אוגמנט טמפורלי, כן? האיוטה הוארכה. כך גם בנטיעת המדיום פסיבום. אז יש לנו היסטאמן, היסטסו, היסטטו. ‫היסטמתה, היסטסתה והיסטנטו. האינפיניטיבוס, היסטנאי, אינפיניטיבוס פרייסנטיס אקטיבי, ‫והיסטסתאי, ‫אינפיניטיבוס פרייסנטיס מדי פסיבי. האימפרטיבוס, היסטה, <Histe>, היסטטה, זה היה אימפרטיבוס אקטיבי, וציווי אימפרטיבוס מדיאלי פסיבי, היסטסו, היסטסטה. כעת אנחנו עוברים לפועל ימי, להשליך או לזרוק. אם כן, זו הנטייה. ימי, היס, היסי. ימי, ‫הייתה, היעשי. ‫גם כאן אתם יכולים לראות שהיה קיבוץ, קיבוץ של היאסי להיאסי. מדיום פסיבום בפרייסנס, ‫היא אמהי, היאסאי, היאמתה, היאסתה, היאנתאי. ובאימפרפקטום, כאשר כמובן האיות הארוכה, hien hies hiei hiemen hiete hiesan imperfectum medii passivi hiemen hieso hieto hiemetha hieste hiento ha infinitivi פרייסנס אקטיבום, היאנאי, פרייסנס מדי פסיבי, היאסתאי. הציווי הפעיל הוא היי היאתה, והמדיאלי פסיבי, היאסו היאסתה. כעת נעבור לפועל האחרון, והוא הפועל דידומי, לתת או להעניק. אם כן, יש לנו דידומי, דידוס, דידוסי, דידומן, דידוטה, דידואסי. שימו לב שכאן אין לנו uh, קיבוץ. וכמו כן, בנטייה הסינגולרית, נטיית היחיד, יש לנו דרגת תנועה ארוכה, אומגה, וכאן דרגת תנועה קצרה, אומיקרון. נטיית המדיום פסיבום בפרייסנס, דידומי, דידוסי, דידותי, דידומתא, דידוסתא ודידונתאי. שימו לב לאימפרפקטום. יש לנו כאן אדידון, אדידוס, אדידו. ובפלורליס, אדידומן, אדידותה, אדידוסן. be imperfectum medium passivum edidomen edidosso edidoto edidometa edidosce ulobusof edidonto ha infinitivi didonai praesens activi didosthai praesens eh, medi passivi ha imperativus didu ve didote זה בציווי פעיל, וציווי מדיאלי פסיבי דידוסו דידוסטה. נראה כעת פועל מנוסף, חריג, והוא הפועל אימי. הפועל אימי, שיש להבדילו תכלית ההבדל מן הפועל אימי, כן, שפירושו להיות, הפועל אימי פירושו ל, ללכת, או אם נדייק, בהווה האינדיקטיבוס במשמעות עתיד, כלומר, אימי אני אלך. וזו הנטייה. אימי, איי, איי-סי. אימן, אי-טה, אי-ה-סי. האינפרפקטום במשמעות של הלכתי, אז יש לנו כאן גם צורות אלטרנטיבות. אלטרנטיביות. יש לנו כאן אהא או אהאין, אהאיתא או אהאיס, אהאין או אהאי, וברבים אימן, איתא, אייסן או אהאסן. כמובן מדובר כאן בפועל מחריג. שימו לב, לא להתבלבל בינו ובין אימי להיות. ראשית, הנטייה אה, די שונה, כן? למרות שהגוף אה, אה, שני יחיד זהה, אבל יתר הנטייה היא, היא אה, נבדלת. מה גם שאנחנו זוכרים שהפועל אימי להיות, אה, הוא פועל שצורות הנטייה שלו בפרייסנס הן צורות אין-קליטיות, למעט גוף שני יחיד, ואילו אימי, אני אלך <אנק> <אנק> הוא, לא, הוא לא פועל אנקליטי, כלומר, הצורות בנטייה הן לא אנקליטיות. כלומר, יש להן טעם, אקצנט משל עצמן. האינפיניטיבוס הוא יהיה כן, ללכת, ציווי פעיל, איפי ואיטה. אם כן, אמרנו שאימי פירושו אני אלך. ‫הפועל ארחומאי, כן, ‫הפועל דפוננטי, ‫משמש למשמעות הווה של איני. ‫כלומר, ארחומאי זה אני הולך, ‫איני אני אלך. ‫הנטייה שלו בפרייסנס ‫היא כדלהלן, יש לנו ארחומאי, ‫ארכה או ארכי, ארכתאי. ‫ארחומתא, ארכסתא, ארכונתאי. ‫כלומר, פועל דפוננטי רגיל. האוריסט של הפועל הזה, אנחנו מכירים אותו, סיווגנו אותו גם כאוריסט חזק או, או אוריסט שני, אז אלתון, כן, אלתס, אלתה וכולי. אם כן, מה מסתבר? שיש לנו כאן פועל סופלטיבי. מה הכוונה בפועל סופלטיבי? פועל שהחלקים העיקריים שלו, כמו שאנחנו זוכרים, מגיעים משורשים שונים. ‫נראה אה, כעת את אה, נטיית גזע העתיד בפעלי מי. אז כאן זה דווקא די פשוט, משום שגזע העתיד של פעלי מי, אה, בגזע העתיד הם נוטים כפעלים תמטיים רגילים. כלומר, אנחנו צריכים ללמוד את חלקיו העיקריים של כל פועל, ואז אנחנו נדע מהו גזע העתיד. אז eh, eh, למשל, בהיסטמי, eh, כן? eh, להעמיד, אז הפרייסנס שלו הוא פרייסנס א אבל הפוטורום, סטסו, אני א זה פוטורום רגיל. כלומר, סטסו, סטסי, סטסי וכולי. אותו דבר לדידומי. אז בפרייסנס הוא התמטי, אבל הפוטורום נוטה על הדרך הרגילה שראינו בפעלים התמטיים, כלומר דוסו, דוסייס, דוסייס וכולי. הוא הדין לטית'מי, שהפוטורום שלו זה ת'סו, ולהיאמי שהפוטורום שלו זה הסו. עם זאת, בגזע האוריסט ישנם פעלים בעלי נטייה אטמטית, שאותה אנחנו נראה בשיעורים הבאים, ויש כאלה שיש להם האוריסט סיגמטי רגיל. כמובן שעלינו ללמוד את חלקיו העיקריים של כל פועל, כדי לדעת מהו טיבו של גזע האוריסט שלו. אם כן, בשיעור של היום ראינו את הנטייה של ארבעה פעלי מי חשובים ועיקריים. וגם הוספנו את הפועל אימי אני אלך, שהוא פועל ששייך הקבוצה הזאת, פועל לא רגיל. הסברנו את מאפייני הנטייה וראינו כיצד הם באים לידי ביטוי בפרדיגמות השונות. עד כאן להפעם.